מה אומר לכם השם קיוקו? זה לא סושי, זה לא נגירי. קיוקו זה זיכרון ביפנית, ומבשלים אותו לאט לאט, כמו משחק. היי, אריגאטו. קיוקו. דורי, מה עם הזיכרון שלך? מה? מה עם הזיכרון שלך? לא זוכר. תראה איזה יופי. קיוקו. מילה, סיפור, זיכרון. אריגאטו. תודה על התמיכתו. הופכים סיפור דמיוני לזיכרון.